מבדיקת הצוות עלה שבהיקף נרחב של מקרים בהם ניתנו צווים התקבלו חומרים החורגים מסמכות המשטרה. כך סיכמה היום עמית מררי, המשנה ליועצת המשפטית לממשלה, את דוח ועדת הבדיקה בראשותה, שהוקמה לבדיקת פרשת הרוגלות שהסירה את המדינה, פרשת פגסוס. על אף שהמשטרה קבעה נהלים שאסרו על שימוש במידע, ובבדיקות נדגמיות עלה שלא נעשה בו שימוש, קבלת המידע נעשתה בחוסר סמכות. כצפוי, ועדת הבדיקה ניקטה את המשטרה מהטענות שהועלו בתחקיר כלכליסט, ולפיהן המשטרה פרצה ללא צווים לטלפונים ניידים של אזרחים, והדביקה ניידים של יעדים בתוכנה הזדונית, לעתים אף ללא חשד. הוועדה קבעה כי לחדירות הוצאו צווים, אולם לאורך שנים ארוכות ובהיקף נרחב, התקבלו חומרים אסורים מתוך טלפונים ניידים אל תוך מערכות המשטרה, תוך חריגה מסמכות. עוד נקבע כי לעיתים פעולות האזנה וניסיונות הדבקה אשר ניסתה המשטרה לבצע כלל לא טעמו את הצו שהוצע. בנוסף, המערכת שבידי המשטרה מאפשרת לקבל חומרים אסורים ובלתי חוקיים, בהם כאלו שנוצרו בנייד עוד קודם לצו בית המשפט, וכן מידע פרטי לחלוטין, רשימת האפליקציות שהותקנו על המכשיר, אנשי קשר, יומן, תזכירים ועוד. <עוד> הוועדה קבעה כי בידי המשטרה היה כוח בלתי מרוסן כזה שפוגע בפרטיות וכי לא התקיימו דיונים מספקים או התקבלו אישורים מהיועץ המשפטי לממשלה להסדרת השימוש במערכת וכן לא בוצעו התאמות של צווי האזנות הסתר בחקיקה הלאומית. למרות הממצאים החמורים ובכפוף לתיקון הליקויים קובעת מררי כי אין מניעה לחדש את הפעלת המערכת שהושתה לאחר התפוצצות הפרשה. יש לקוות שממצאי הדוח וההמלצות יאפשרו למשטרה להמשיך לבצע את עבודתה החשובה במסגרת הסמכויות שמוקנות לה.